What? What? אוקיי, זה מצלם. שלום לכם. שלום. כן, זה עודי. אני עודד פריאור. אני מצלם את עצמי עכשיו. לא, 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 לא. אנחנו מצלמים סרט. מה נשמע? מה נשמע? מה קורה? מה נשמע? מה המצב? זה היה סצנה אחת. נראה סצנה אחרת. אני אתפס אותו, אבל קודם אני אצלצל לעוזר ראשי שלי. טוט טוט טוט. הלו, צ'יקו! בוא, יש לנו מרדף. אני קורא את דול בביליארד. דול מפגר, דול מפגר, דול מפגר, דביל אח. דול דביל, דול דביל, דול דביל. דורי, אם אתה רואה את זה עכשיו, זה יבוא אליך עכשיו כמה בום, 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 בום. דורי, מה יש לך להגיד? שודד. דול מפגר. דול מפגר. לודד יש קקה, אני חייב לחובר. לפחות אני יכול לצפק דול סבא משנסיים. אמור, כמו שאמרתי מקודם, דול הוא מאומץ. הזכרתי זאת כבר הרבה פעמים בכל הסרטים שצילמתי. כאן אנחנו רואים את דול. דול יושב על ענף. קצת מקבל רוח, אתם יודעים. בוא נגיד ככה, עודד הוא דו חיים גם במים וגם בשירותים. שעמם לי, יורד גשם וקקי. אתה אומר משהו אחד אמת. שלום, אם תעקפו אחרי התפשיט, תוכלו מנהיג מישהו גר פה. כן, מה, מה יש לך, מה, מה, מה? איזה סוסי עוד בלית, משה? אני משעמם אותך. חכה מה שתראה עכשיו. ובלי פאפר תסתכל. Forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces are the same that burn crosses. Some of those that work forces. Kalani, Ashadar, Oded Prior, Abamai, Spielberg Prior, Oded Spielberg Prior, מחזיר את השידור לאולפן. יאללה ביי, אוהב אתכם. שנייה הבא. Die!
crosses. Some of those that were forces.